סמינר הקיבוצים, ואני ממיטל. אנחנו נעביר את החלק הראשון של המפגש. כמובן שאנחנו רוצות קודם כל להודות מאוד לפרופסור מיכל בירן מהאוניברסיטה העברית, שהסכימה לשתף בדוגמאות מהקורס שלה, שאנחנו גם נציג אותו במהלך המפגש. ובחלק האחרון אנחנו נפגוש גם את גילי כהן מהנוטו, שתציג שימושים בכלי. אז תכף ניתן לאלי שמואלי, מנהל מטל, לומר כמה מילים לפני שאנחנו נתחיל. אלי, אתה רוצה להתחיל לפתוח? כן, ראשית תודה על המפגש הזה, לפרט ואיילת וגילי, כמובן לכל השותפים. אנחנו מתחילים, אנחנו במטל גיבשנו סדרה של מפגשים שאנחנו חושבים ומאמינים שיסייעו למוסדות בתקופה המורכבת הזו, יסייעו למוסדות להיערך לקראת תחילת השנה. זה המפגש הראשון, יש עוד ארבעה מפגשים, אנחנו פרסמנו אותם אתמול בערב, את כל הסדרה, ואנחנו מתכננים מפגשים נוספים. אנחנו במיטל מאוד מנסים ומקווים שאנחנו גם נוכל לסייע יותר ויותר למוסדות בהיערכות המורכבת הזו, גם מבחינת ייעוץ טכנופדגוגי וגם בשימוש בכלים וגם בייעוץ טכנולוגי, איך להיערך מבחינה טכנולוגית. לכל אחד מהנושאים האלה יש לנו גם את היועצים, נמצאת פה גם ענת, גם אפרת וגם נדב ואחרים שנמצאים בפעילות ששותפים לפעילות של מיטל. אז תנצלו את זה ותשתמשו בזה, כי התקופה הקרובה היא תקופה מורכבת לכולנו, אבל נוכל ביחד ובשיתוף פעולה להתגבר על לפחות על הנושאים הטכנולוגיים והטכנופדגוגיים ולהיערך לשנת הלימודים. כפי שציינתי, יש סדרה שלמה של סדנאות, אנחנו נפיץ לכם אותם, אנחנו מקווים שתפיצו אותם פנימה לתוך המוסדות, שאנשים נוספים יוכלו ליהנות מהן. אז אנחנו חוזרים לאפרת, שיום מוצלח. יופי, תודה אלי. אז נעשה ככה בריף קצר היום על עדכון פדגוגי לפדגוגיטלי, אנחנו קוראות לו, לקורס אקדמי. נציג איזשהו מודל שאנחנו מקוות שיהיה פשוט לכם ליישום. כמובן יש כאן משתתפים ברמות שונות של שימושים בקורסים אקדמיים, חלקכם בטח התנסיתם יותר, אולי חלקכם פחות. אנחנו מקוות שאנחנו ניתן מענה כמה שאפשר גם לשונות הזאת. המודל שלנו כמובן נקרא מודל אהבה. נראה הרבה מאוד דוגמאות מהשטח מקורסים שונים, נשלב פרקטיקות בהוראה וניתן כמה טיפים לתמיכה ברכיבי חוסן, איזה פרקטיקות יכולות לסייע לנו לקדם רכיבי חוסן בתקופה הזאת שבה הסטודנטים מתחילים את שנת הלימודים. ובסוף באמת נראה שימוש בכלי מקסים, הנוטו מבוסס וידאו. אוקיי, אז רצינו להתחיל עם איזשהו ייצוג. בטח כולכן מכירות את התמונה הזאת של וסילי קנדינסקי, רדספוט 2 מ-1920, ואנחנו רוצות להראות לכם אומן שנקרא אורסוס וורלי, אומן שוויצרי, שהוא בעצם עובד הרבה מאוד עם טיפוגרפיה, אחד מהפרויקטים שלו היה לקחת יצירות מאוד מפורסמות, הוא לקח את היצירה הזאת של קנדינסקי, פרק אותה לחלקיה, ויצר יצירה חדשה. בעצם יצירה שמורכבת מכל אחד מהרכיבים, הוא ממש בדק את כל הרכיבים של היצירה המקורית, ובנה יצירה חדשה לא פחות מרשימה, שנותנת לנו בעצם משמעות אחרת לגמרי, לרדספוט. סליחה. נראה עוד דוגמה נחמדה, הגולקונה של מגריט מ-1953, תמונה שנקראת גשם של גברים. גם אותה הוא לקח, פרק לחלקיה, וזו התמונה שהוא יצר. למה אנחנו מראות את זה? כי בעצם אנחנו חושבות שגם עיצוב של קורס, אם יש לכם כבר קורס קיים, אתם יכולים לקחת אותו, לבדוק את החלקים שלו, לבדוק את הרכיבים שלו, לראות אולי אתם רוצים לשנות את הסדר, אולי להוסיף דברים, להוריד דברים, לעצב אותו בצורה אחרת, כאשר המשמעות שלו באמת בסופו של דבר תהיה שונה לחלוטין,
ויכול להיות שתקבלו קורס שגם החוויה הלימודית שלכם ושל הסטודנטים תהיה שונה לגמרי. אז רק ככה שאלה קצרה בתור התחלה, בתקופה הכל כך מאתגרת הזאת, מה הם שני הדברים, אתם יכולים לכתוב לנו בצ'אט, שהכי חשוב לך או לך כמרצה, מרצה, לשנות בקורס שלכם? נשמח אם תשתפו אותנו ככה בצ'אט. אז אנחנו רואות למקסם את הסמסטר המקוצר באמצעות מטלות אסינכרוניות, נהדר, אנחנו נדבר על זה. נגישות ובהירות מלאה לסטודנטים, דפנה כותבת גם על זה, נדבר. נקודה חשובה מאוד, שילוב AI בצורה מעשית, לשדרג רמת מעורבות בסינכרוני ואסינכרוני. בפרט להוריד עומס, אני רואה. נכון, אנחנו נדבר על זה, נהדר. להוריד חלקים מסוימים שעלולים לתרגר, טריגר בעייתי, כן, להפחית עומס, אני רואה שזה חוזר הרבה מאוד, לחבר נושאים לתקופה הנוכחית באופן ספציפי, להיות רלוונטיים יותר, למקד, לקצר, ולייעל ולהוריד לחץ. כתבתם דברים מאוד מאוד חשובים על כולם, אנחנו נדבר במפגש הזה, לשנות מטלות מבחינות לעבודות, לייצר מצגות מסכמות, אוקיי, יופי, תודה. אז הרבה מאוד דברים חשובים שרובם חזרו באמת על להפחית עומס, להפחית עומס קוגניטיבי, עומס רגשי, להיות הרבה יותר בהירים, לראות איך אפשר למקסם בלמידה סינכרונית ואסינכרונית את הסמסטר הזה. אנחנו רוצות להציג לכם את המודל שקראנו לו מודל אהבה, כי זה באמת מה שכולנו צריכים כרגע, אבל זה כמובן לא מודל שהמצאנו, מודל שמבוסס על מחקרים ומאמרים, בעיקר בעקבות הקורונה, שגרמה לנו לראות את הצורך, גם אם הוא אילוץ, שיכול לקדם אותנו בסופו של דבר, כשאנחנו עוברים להוראה היברידית. אז המודל כולל ארבעה חלקים, שהם גם עומדים בפני עצמם, אבל גם חשוב מאוד האיטרציות ביניהם. כן, זה לא לינארי, זה איטרטיבי. קודם כל, ארגון מחודש של מפגשי הקורס, בהתאם לאילוצים ולצרכים. לאחר מכן, החלפה והוספה, שהחלפה של דגמי ההוראה שלפיהם לימדנו, והוספה של כלים דיגיטליים בהתאם למטרות הלמידה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. לאחר מכן, בנייה מחדש של הרצף הפדגוגי, ייתכן שהוא ישתנה בעקבות החלפת דגמי ההוראה, חשוב להיות מודעים לזה. ולבסוף, הערכה מותאמת לקורס ההיברידי, שיכולה בהחלט להשתנות מהערכה הקודמת. אז אפשר לומר פה שבסופו של דבר, תפקיד המרצה משתנה, הוא מתעדכן, הוא לא לגמרי משתנה, כן, המרצה חשוב, אבל הוא קצת צריך לתת יותר מקום גם לסטודנט, ויכול להיות, אני רוצה רק לציין, שיכול להיות שחלקכם מכירים טוב מאוד את ההיבטים שאנחנו נציע, אבל אנחנו פונות קודם כל לבסיס, להציג את הבסיס, ומי שירצה עוד כמובן ניתן אחר כך לפרט. אז השלב הראשון של המודל, ארגון מחודש של מפגשי הקורס, וקודם כל, הארגון הוא לפי האילוצים החדשים, שיכולים להיות אילוצי המוסד והמערכת, אבל גם אילוצים אישיים שלנו, שגורמים לנו לשנות קודם כל את הלוז, את הסדר. לאחר מכן, צריך לבדוק גם את מטרות הלמידה, ולהקפיד, לשים לב לכל המטרות, גם ברמת התוכן, גם ברמת המיומנויות וגם ברמת הערכים. כאשר אם למשל ברמת התוכן תמיד שמנו דגש, על תכנים ועל חשיבה ביקורתית, יש גם מיומנויות נוספות שיש הזדמנות לקדם אותן בלמידה מרחוק, כמו למידה עצמאית ואיתור מידע דיגיטלי או בכלל מיומנויות דיגיטליות. בנוסף, ברמת הערכים, אתיקה במחקר זה תחום שתמיד הוא חשוב כשאנחנו מלמדים, אבל
נוספים לזה, ממדים נוספים, בגלל תוספת של כלים, במיוחד אם מדובר על כלי בינה מלאכותית, שאנחנו רק ניגע בהם, אנחנו לא נפרט היום, כי זה קורס בפני עצמם. אם נסתכל על הדגם ההוראה, כאשר אנחנו מלמדות פנים אל פנים, יש בדרך כלל שתי צורות או שני דגמים מרכזיים, או שאנחנו מלמדים מול כל הכיתה, או יכול להיות גם שאחד הסטודנטים עומד מול כל הכיתה במליאה, זה נקרא, או שאנחנו עובדים בקבוצות, והקבוצות יכולות להיות קטנות, גדולות, כמובן שמשלבים גם את שני הדגמים פנים על פנים, אבל ברגע שאנחנו עוברים ללמידה מרחוק או היברידית, נוספים הרבה מאוד דגמים אפשריים. איך נדע, איך לארגן מחדש את, את כל החלקים של הקורס שלנו? אנחנו מציעות לחשוב על המטרה של המפגש, ולחשוב האם המטרה של המפגש היא דורשת את הנוכחות שלי כמרצה או לא. מטרות שהנוכחות שלי לא הכרחית יעברו ללמידה הסינכרונית, שבה המשתתפים עוסקים בתהליך הלמידה בקצב שלהם ולא בו זמנית, בכל מקום ובכל זמן, בזמן שאני מגדירה. אז אני יכולה לחשוב האם המטרה היא הקנייה, למשל, של מושגים. אולי אני יכולה להעביר את זה ללמידה הסינכרונית, אני לא חייבת להיפגש איתם בשביל זה. אני יכולה כמובן להשתמש במודל של כיתה הפוכה ולתת להם ללמוד מראש את החומר בצורה כזאת או אחרת, אם בהרצאות מוקלטות או בטקסטים. אם המטרה היא תרגול, גם תרגול לא מחייב נוכחות שלי. יש הרבה מאוד אפשרויות להשתמש בכלים דיגיטליים כדי לתרגל את הסטודנטים ולהעביר גם את זה, את האחריות אליהם ללמידה הסינכרונית. כנ"ל לגבי הערכה, גם מפגשים שהמטרה שלהם היא הערכה לא מחייבים למידה סינכרונית בזום. יש המון כלים להערכה, כלים חלופיים, שאני יכולה להעביר או לבנות אותם ולהעביר אותם ללמידה הסינכרונית. לעומת זאת יש מטרות שמחייבות את הנוכחות שלי ואני יכולה לטייב או לדייק יותר את המפגשים הסינכרונים. ואגיד, המפגשים האלה הם מפגשים סופר חשובים שבהם אני חשובה. הנוכחות שלי חשובה ואז הם יכולים להתקיים באותו בלמידה סינכרונית או במרחב הפיזי בכיתה או במרחב המקוון, אבל כולנו לומדים ביחד. במפגשים האלה אני יכולה להעמיק בחומר שהם למדו אותו מראש, לייצר הקשרים עם חומרים אחרים, עם יחידות לימוד אחרות, לייצר את כל החוטים האלה שיוצרים את הרצף, ללמוד ביחד על הכרה של טעויות נפוצות של סטודנטים, ללמוד מתוך הטעויות האלה, לתת משוב אישי שבו אני רוצה כן להיפגש עם הסטודנטים, או לתרגל במעבדה פיזית. אז אני קודם כל מארגנת ורואה מה מחייב את הנוכחות שלי ומה פחות. אחרי שעשיתי את זה, אני מחליפה את דגמי ההוראה. אני יודעת שהמפגשים הקודמים התאימו להוראה פנים אל פנים, ועכשיו אני צריכה להתקן את הפדגוגיה, אז אני מחליפה לדגמי הוראה היברידיים, ובשלב הזה השני אני גם מוסיפה כלים דיגיטליים וכלים של בינה מלאכותית. שוב, איך אני בונה את הדגם ההוראה? אני משלבת בין למידה סינכרונית ללמידה הסינכרונית, ותכף נציע כמה דגמים כאלה לשילוב. אמרנו שלמידה הסינכרונית יכולה להתקיים פנים אל פנים, כשזה דורש משהו פיזי, או יכולה להתקיים באופן מקוון. אנחנו מציעות את מפגשי הפתיחה ומפגשי הסיכום כן לעשות. חשוב שיראו אותנו ויחוו אותנו באופן, במפגש סינכרוני. כל מה שקשור להעמקה בחומר. אפשר גם לעשות עבודה בקבוצות בחלוקה לחדרים בזום, כשהמרצה עוברת בין החדרים ומנחה. בחלקים הסינכרונים אני משלבת בין למידה אישית לבין למידה קבוצתית. כשאת החלקים שאני אעביר ללמידה אישית, אני אעביר חלקים שחשוב לי לקדם למידה מותאמת אישית, שבה הסטודנטים, וגם דיברנו על זה כאן, אנחנו רוצים להפחית עומסים, הם יכולים ללמוד בקצב האישי שלהם, הם יכולים לבחור ללמוד ברמת למידה פחות מאתגרת, אם זה עמוס להם מדי. ולכן למידה אישית אסינכרונית מאוד מתאימה לתקופה הזאת, היא מתאימה גם לכיתות רב תרבותיות, הבדלים של שפה יכולים מאוד לסייע כאן ללמידה אישית בקצב איטי יותר.
וכמובן שהיא מקדמת מיומנויות של אוריינות דיגיטלית, שזה בנפיט בנוסף, ואני יכולה לבנות מפגשים אסינכרונים של למידה בקבוצות. כשאני רוצה לקדם מיומנויות של עבודת צוות, את החלקים האלה אני אקדיש למשימות או למפגשים שיש שם משמעות לנקודות מבט שונות. יש משמעות להיבטים שונים של הנושא, כלומר אם אני רוצה ליצור איזשהו דיבייט על נושא מסוים או לחקור אותו מכמה היבטים, אז יש כאן חשיבות ללמידה בקבוצות. איילת? אני רוצה להדגים לכם את מה שאפרת תיארה, בקורס שאני לימדתי בסמינר הקיבוצים, ממש בשנה שבה התחילה הקורונה, ב-2019, ובבת אחת נאלצנו לעבור מהוראה פנים אל פנים להוראה מרחוק. הקורס הוא היה קורס בסיסי באסטרונומיה לאנשי חינוך, והוא עסק במושגים בסיסיים, התנועות של במערכת השמש, מעבדה פיזית, שבה אנחנו חוקרים את התנועות ומקורות האור וכולי, וקריאת מאמרים ודיון בהם. ברגע שעברנו לקורס המקוון, קודם כל ארגון מחדש מפיזי לדיגיטלי. המטרות נשארו כפי שהיו, אבל בנוסף אליהן יכולתי לנצל את העובדה שהקורס מקוון, כדי לשים דגש על למידה עצמאית, כישורים שהם מאוד מאוד חשובים במאה ה-21 בכל התחומי הדעת. אנחנו רוצים לפתח בוגרים, סטודנטים, שיהיו מסוגלים ללמוד עצמאית גם בעתיד, גם במקצועות שהם יעסקו בהם, ומיומנויות דיגיטליות גם מאוד מאוד חשובות בתקופה הנוכחית ובעתיד. מצד שני, חשוב מאוד לשים לב, לשקול מחדש את הנושאים העיקריים שלנו, להפחית עומס קוגניטיבי, אולי נוכל לוותר, וזה מה שעשיתי גם בקורס שלי. אז קודם כל, אנחנו עוברים לשלב 2, החלפת דגם ההוראה. הדגם העיקרי שכולנו מלמדים לפיו, גם אם אנחנו לא רוצים, זה בדרך כלל יוצא הרצאה ודיון. אבל יש חלופות להרצאה עם דיון, ובואו נראה מה עשיתי בקורס שלי. לדוגמה, במקום הקנייה של מושגים, אפשר לעשות מבוא סינכרוני, ומלווה שמקצרים אותו, והוא מלווה במבוא אסינכרוני. מיד נראה דוגמה. במקום מעבדה פיזית, במקרה של מדעים, יש הרבה מאוד מעבדות וירטואליות שאפשר, או סימולציות שאפשר להשתמש בהן, ולשנות את הדגם, וגם במקרה של קריאת מאמר ודיון, יש דגמי הוראה שאפשר להשתמש בהם. אז לדוגמה, במקום דגם הוראה של הרצאה ודיון במליאה, יש שתי אפשרויות, יש כמובן יותר, אבל שתי אפשרויות עיקריות, לתת לסטודנטים לצפות בהקלטת ההרצאה מראש ולעשות אחר כך דיון בזום, או אם רוצים לעשות דגם שיתופי, אפשר לתת להם לעשות קריאה שיתופית, יש כלים שנראה, אפשר לעשות אחר כך דיון בקבוצות בתוך חדרי זום, וסיכום במליאה. והנה דוגמה קטנה מהקורס שלי, דווקא בשלב שבו הייתי בדרך כלל מלמדת פנים אל פנים, מקנה מושגים ועושים דיון עליהם, העברתי את זה ללמידה אסינכרונית לחלוטין, ובמקום ללמד את התלמידים בעצמי מושגים שקשורים לכדור הארץ, הירח ומערכת השמש, נתתי להם ללמוד לבד. יש אתר שנקרא Campus IL, אני בטוחה שרובכם מכירים, יש שם הרבה מאוד קורסים בעברית אקדמיים, שניתן ללמוד בלמידה עצמאית ובלמידה אישית, ולהתקדם בהם, כולל פעילויות אינטראקטיביות. אני השתמשתי בקורס הזה, אתגרים בדרך לירח, ונתתי לסטודנטים משימה לבצע בתוך האתר. החלק השני של השלב הזה, אחרי שהחלפנו את דגם ההוראה, אנחנו רוצים עכשיו להוסיף כלים דיגיטליים שיתמכו בדגם החדש. הדגם כמו שהילד הציגה. אז זאת אומרת שאנחנו רוצים לשלב את התוכן, הפדגוגיה ואת הטכנולוגיה. אנחנו לא נדבר על מודל טיפק, אבל ככה אנחנו שמות אותו כאן כאיזשהו בסיס, כאיזשהו מודל שיכול לסייע לנו לבחור את הכלים המתאימים. כי בלמידה פנים אל פנים יש שילוב של תוכן ופדגוגיה, וכשאנחנו משלבים כלים דיגיטליים אנחנו צריכים לבדוק איזשהו שימוש מושכל לקידום המטרות והתוכן. זאת אומרת לחשוב
מה הערך המוסף לתוכן ולפדגוגיה של הכלי שאותו בחרנו, כמובן כולל כלי בינה מלאכותית, איזה ערך מוסף הם נותנים לנו לקידום אותו דגם. אז כמה דוגמאות קלות, קטנות ככה, רק קצת יותר drill down. אם המטרה שלי או אם הדגם כולל שיתופיות, אז אני אבחר בכל הכלים השיתופיים שמאפשרים עבודה בקבוצות, כלים שיתופיים סביב וידאו, סביב טקסט, סביב הצגים חזותיים וכולי. אם המטרה שלי היא למידה עצמאית, אז אני יכולה לבחור הרבה מאוד סביבות למידה אינטראקטיביות, תכף נראה דוגמה מקסימה לדבר הזה. כלי בינה מלאכותית, זה יהיה במפגש נפרד, אבל אנחנו לגמרי מאמינות שהם יכולים לקדם בשימוש נכון בהם למידה עצמאית. המחשות, אז אפשר לבחור סימולציות דיגיטליות, מציאות מדומה, מציאות רבודה, ואם אני רוצה שהסטודנטים ייצרו בעצמם, אז יש אין סוף כלים לביטוי עצמי ויצירה, מולטי מודליים, באודיו, וידאו, טקסט וכולי. וכמובן, כלי מודל שלנו, הרבה מאוד פעילויות במודל, מובנות במודל, יכולות לשרת את המטרות הפדגוגיות שלי. גם שיתופיות, גם אינטראקטיביות, אפשר לעשות קוויזים וצ'אטים ו-H5P, איזושהי עצירה בתוך סרטון, עצירה עם שאלות, הרבה מאוד משימות ופעילויות שיכולות לשרת את המטרה שלי. היתרונות של שילוב כלים דיגיטליים, אז חלקם הם באמת ברורים מאליהם, גיוון בדרכי הוראה, התאמה לשונות, יש סטודנטים שמעדיפים לעבוד עם וידאו, ויש סטודנטים שמעדיפים לעבוד עם מצגים חזותיים, מבינים טוב יותר את הטקסט, כשיש לי גם וגם וגם מצגים שונים, מסוגים שונים לאותו, הם מעמיקים את המשמעות של הלמידה. כמובן, הם מעודדים למידה פעילה, רכישה של מיומנויות של למידה עצמאית, דרכי המחשה מגוונות ומגוון של נקודות מבט, והם כמובן גם מאתגרים, הם קודם כל דורשים בהתחלה מאיתנו איזושהי מיומנות של אוריינות דיגיטלית וגם מהסטודנטים, כשאנחנו אומרות שככל שיותר נתנסה, יש עקומת למידה וזה באמת הופך להיות הרבה יותר קל, תמיד יכולות להיות בעיות טכניות, ובטח שבכלי בינה מלאכותית צריך קצת יותר להיזהר, כל הנושא של אתיקה וזכויות יוצרים, הם דורשים שימת לב, ועל זה נדבר במפגשים שנייעד לצורך זה. אז הנה אני רוצה לתאר לכם דוגמה, איך החלפתי דגם הוראה של הוראה פנים אל פנים, פלוס פעילות בקבוצות פנים אל פנים, בדגם הוראה שכולו מקוון. יש אתר מאוד מאוד נחמד של נאסא שאני רוצה להראות לכם לרגע, אתר אינטראקטיבי שבנוי על תמונות 360. המטרה שלי הייתה ללמד את הקשר בין החלל לבין כדור הארץ. אז נתתי לסטודנטים להיכנס לאתר הזה, וכמו שאתם רואים הוא מאוד חמוד ואינטראקטיבי, מתאים גם לבוגרים וגם לילדים, וכאשר אנחנו בוחרים אחד החלונות בבית ונכנסים לאחד החדרים, אנחנו מגלים שם המון מוצרים מחיי היומיום שלנו, שפותחו רק בזכות חקר החלל. בזכות משימות חלל, יש לנו היום המון המון מוצרים שאפילו לא תיארנו לעצמנו, כמו המיתרים של הגיטרה, וכמו השואב אבק, וכמו מזון ללא מים, והרבה מאוד דברים, ואפשר ללמוד עליהם יותר בתוך האתר הזה. אם נחזור למצגת שלנו, אז מה שביקשתי מהסטודנטים, זה לעבוד בחדרי זום, כל קבוצה נכנסת לאיזשהו חדר בתצוגה הזאת, וחוקרת כמה מהמוצרים, ואחר כך מעלים את כל התוצרים למצגת שיתופית. וכך אנחנו מציגים גם למידה שיתופית, אפשר לעבור לשקף הבא, שבו אנחנו נראה את התוצרים שהסטודנטים העלו למצגת שיתופית, כולם יכולים לראות את זה ביחד, וגם מכיוון שהם תרגמו לעברית, הם יכלו אחר כך להעביר את זה לתלמידים. אז זו הייתה דוגמה אחת. דוגמה נוספת לדגם שבו במקום מעבדה פנים אל פנים, שלכאורה לא ניתן להחליף אותה בשום דרך הוראה אחרת, מכיוון שהמרצה
חייב להיות נוכח, אז יש פתרון לזה, ניתן להשתמש בסימולציות, כמובן רק לאחר שבדקנו שהן באמת מעבירות את אותן המטרות, וכאן יש לנו סימולציה של מערכת השמש, שאנחנו יכולים בעזרתה ללמד על מסלול כדור הארץ והירח, ועל השפעת כוח המשיכה, אנחנו יכולים כאן לשנות פרמטרים כמו גודל השמש, כוח המשיכה שלה, ושל כדור הארץ והירח, ולראות מה קורה למסלולים שלהם בעקבות זאת. אז נחזור למצגת. זה דגם שמשמש אותנו להוראה סינכרונית במקום, או אסינכרונית במקום פנים אל פנים. אז השלב הבא, אחרי שבחרתי את הדגם ואת הכלים הדיגיטליים שמשרתים אותו, אני פשוט חוזרת שוב לקורס שלי ומסתכלת על כל הרצף הפדגוגי, בודקת מחדש את החלקים הסינכרוניים והאסינכרוניים, פשוט מסדרת אותם בפאזל מחדש שזה יתאים, שלא יהיו לנו יותר מדי שיעורים סינכרוניים רצופים, או לחילופין שיעורים אסינכרוניים ברצף, אז אני בודקת שוב שבאמת הרצף מתאים למטרות, כל היחידות מתאימות למטרות והן מאורגנות מחדש. שוב, המלצה שלנו גם בתקופה הזאת לקצר מאוד מאוד את המפגשים הסינכרונים, לא לקיים מפגש סינכרוני של שעה וחצי, אלא כמו שהראינו, לעשות מפגש סינכרוני קצר, ואז פשוט להמשיך בדגם של הוראה אסינכרונית. כבר הראינו שהרבה מאוד מהמטרות אפשר להשתמש בהן בצורה אסינכרונית. והשלב האחרון הרביעי, אני צריכה גם להתאים את כלי הערכה שלי לקורס, אז נגיד שכדאי מאוד לשלב הערכה מעצבת לאורך כל הקורס, ביחידות קטנות, היא משמשת גם אותנו לדיוק והתאמה וטיוב של הלמידה של ההוראה שלנו, והערכה מעצבת נותנת פיגומים להוראה, היא מסייעת לסטודנטים להרגיע אותם, למקם אותם, לשפר את התוצאות, לראות איפה היה להם קשה, ואפשר כמובן לגוון את דרכי הרעה ולא רק הערכה, לא להשתמש רק במבחנים, אלא הרבה מאוד דרכי הערכה חלופיות, משימות, תלקיטים, בנייה של תוצרים וכולי. יש כאן איזושהי דוגמה להערכה מסכמת דיגיטלית, מקורס שעברתי בפיתוח תוצרים דיגיטליים. הסטודנטים עבדו בשיטת PBL, והמפגש הסינכרוני היה הציגים בזום. ופתחנו לוח פאדלט שיתופי, כל קבוצה העלתה את האפליקציה שהיא פיתחה, את הקישור לאפליקציה, את ההסבר, את דף האפיון, והסטודנטים פשוט נכנסו לאפליקציות, סיירו, והיה הצג איזשהו פיץ' קצר של כל קבוצה של 5 דקות על האפליקציה שהיא פיתחה, אז גם את ההצגים של התוצרים אפשר לעשות במפגש סיכום בזום. לסיכום, הצגנו לכם ממש ממש על קצה המזלג את מודל אהבה לעדכון פדגוגיטלי של קורס, ואני מזכירה לכם שכמו ביצירות האומנותיות שאפרת הראתה לנו בהתחלה, אנחנו לוקחים את המרכיבים הקיימים, משנים את הסדר שלהם, קצת מוסיפים גם, מעדכנים, אבל מקבלים יצירה חדשה לגמרי, שאנחנו מקוות שאתם תשתכנעו, שהיצירה חדשה יכולה להיות טובה יותר אפילו מהמקור. כלומר, אפשר להוסיף מיומנויות, להוסיף מטרות, ולשפר אפילו את ההוראה והלמידה. אז השלב הראשון היה שארגנו מחדש את מפגשי הקורס, כל המקוונים מוחלפים, הפוך, הפיזיים מוחלפים במקוונים, אבל אפשר גם לשלב. אחר כך החלפנו את דגמי ההוראה הקיימים בדגמים מקוונים או היברידים, והוספנו כלים דיגיטליים, אבל רק כשיש להם ערך מוסף להשגת מטרות ההוראה. הכלים יכולים להיות כמובן גם כלים של בינה מלאכותית, אולי נספיק להראות פה דוגמה, ולאחר שהוספנו אנחנו חוזרים ובודקים את הארגון, בונים רצף פדגוגי חדש לפי הצורך, מקצרים את אורך המפגשים ואת העומס, ובסופו של דבר מעדכנים ומשלבים דרכי הערכה מעצבת בתוך הקורס, בהתאמה לקורס ההיברידי. ולסיום של חלק הזה, אני רוצה להדגים לכם יישום של המודל הזה עבור קורס מבוא במדעי הרוח.
זה הקורס של פרופסור מיכל בירן מהאוניברסיטה העברית, שנקרא סין הקיסרית המאוחרת. קורס מבוא, יש בו בדרך כלל עשרות סטודנטים, והוא מתקיים כמובן פנים אל פנים, אחד המבואות האלה שיש בהם המון סטודנטים, ובדרך כלל מלמדים אותם בגישה של, או בדגם של הרצאה ודיון. אז קודם כל, ננסה לארגן את הקורס מחדש. זו הצעה שלי כמובן, ומיכל תצטרך להתאים את זה לצרכים שלה, אבל במקום שכל הקורס יהיה פנים אל פנים, אנחנו נניח חייבים להפוך אותו להיברידי. ואז קודם כל, את דגם ההוראה הנפוץ של הרצאה ודיון, אפשר להפוך למשל לחלק ראשון, אסינכרוני, שבו נותנים לסטודנטים לקרוא את המאמר בבית, אפשר לתת להם לעשות את זה בשתי דרכים. או שכל אחד יקרא לבד את המאמר, או אם אנחנו רוצים פה לנצל את ההזדמנות גם לקידום למידה שיתופית, אפשר להשתמש בכלי פרוסול שנמצא במודל, ומיד נראה דוגמה, כאשר אנחנו ניתן מאמר אחד לקבוצה של סטודנטים, או לכל הסטודנטים, והם יכולים להגיב ביחד על אותו מאמר. לאחר שקראו את המאמר, מגיעים למפגש סינכרוני בזום, והוא יכול גם לעשות בחדרים, באופן שיתופי, או לחלק אותו, חלקו יהיה במליאה וחלקו בחדרים, ואפשר לתת לסטודנטים לשתף אחד את השני בתובנות שהם הפיקו מהקריאה הקודמת. אפשר אפילו להשתמש בשאלות שהם ישאלו מראש, כדי לייצר בחנים או שאלונים על הפרק, וכך אפשר לחלק בעצם את כל ה... אם הגענו לשלב שלוש, אפשר את כל הדגם לחלק, את כל הקורס, סליחה, לחלק למספר חלקים, שבכל אחד מהם אפשר לעשות את הדגם הזה המשופץ או המעודכן, ואפשר כמובן להשאיר גם הרצאות בחלק מהמפגשים, ורק בחלקם לעשות אותם יותר אינטראקטיביים. עכשיו, אני רוצה לציין שגם כלי בינה מלאכותית יכולים לסייע לי ככלים דיגיטליים בתוך החלק השיתופי עם הסטודנטים או בחלק האסינכרוני, כאשר כלי בינה מלאכותית הם מאוד מאוד מתאימים לקידום המיומנויות של לומד עצמאי, וגם לקידום מיומנויות של חשיבה ביקורתית. איך עושים את זה? זה כבר עניין למפגש אחר, כי זמננו באמת מתקצר, אבל בהחלט מומלץ להשתמש גם בכלים האלה, וחשוב להבין שברגע שמשתמשים בכלי בינה מלאכותית, אנחנו יכולים לשנות את המטרות שלנו. במקום לדרוש מהתלמידים לזכור חומר, או אפילו לשאול שאלות בעצמם, הם יכולים להשתמש, וגם אם לא, דרך אגב, גם אם לא נגיד להם, הם יכולים להשתמש בכלי הבינה המלאכותית שהם זמינים ברשת, הם יכולים למצוא שאלות על מאמר ולסכם מאמר בעזרת הכלים האלה, ואנחנו צריכים פשוט לקבל את זה כנתון, ולא להילחם בזה. אנחנו חושבות שלהפך, השימוש בכלי בינה מלאכותית היא הזדמנות לשדרג את מטרות ההוראה ולדרוש מהסטודנטים רמות גבוהות יותר של הערכה של השאלות, של אנליזה וסינתזה ושל גם למידה יותר עצמאית ושיתופית. אז בסופו של דבר גם הערכה בקורס משתנה, אפשר להשתמש בפעילויות במהלך הקורס כמשימות ביניים נוספות, אפשר לשנות את אחוזי המטלות, ואפשר לתת לסטודנטים לחבר בעצמם שאלות לבחינה, כאשר יצירת שאלות דורשת רמה גבוהה יחסית של חשיבה והבנה. אז זה ממש ממש על קצה המזלג, ובואו נראה רק דוגמה קטנה איך נראה השימוש בכלי שנקרא פרוסול. זה כלי שבתוך המודל אנחנו מעלים אל המודל את המאמר שאנחנו רוצים שהסטודנטים יקראו. אפשר להקצות מאמר כזה לכל הסטודנטים, ואפשר להקצות אותו לקבוצה, ואז לתת מאמרים שונים לקבוצות שונות, ובתוך המאמר אנחנו נותנים להם משימה. עכשיו, אם למשל המשימה שלהם היא לאתר איפה במאמר התייחסו לכוח המשיכה, או לתפיסת כדור הארץ במקרה שלי, אז כמו שאתם רואים, הסטודנט סימן
בסגול אנחנו רואים כאן הוא סימן את המקום שבו מדברים על תפיסה מסוימת של כדור הארץ, כן, זה עוסק בתפיסות שגויות, והוא כתב מהם שלוש הנחות היסוד, ואז אני עניתי לו נכון, אבל חשוב גם לציין, והוא או סטודנט אחר ענו על השאלה שלי, ככה סטודנטים יכולים גם להגיב אחד לשני, וזה מאוד פשוט ונוח לשימוש. אז כן, הכלי מובנה במודל, ואני חושבת שהוא קיים לכל המוסדות, את זה צריך לבדוק. אני מעבירה לאפרת כרגע להמשיך ולדבר על ההתאמה של המודל אהבה לתקופה הנוכחית. אוקיי, אז אנחנו רוצות לתת כמה טיפים, אנחנו גם נשלח לכם את זה במייל, אנחנו לא נפרט כאן את הכל, אבל את הטיפים שלנו, איך אפשר לפתח או להתייחס להתמודדות במצבי משבר בתוך השיעורים שלנו, גם אם אנחנו לא אנשי טיפול וזה לא, זה בטח לא המדד שלנו. אני חושבת שכולכם בטח שמעתם על מודל לפיתוח חוסן של גשר מאחד. מה עוזר לנו להתגבר על מצבי משבר? ויש בדרך כלל איזשהו מיפוי של שישה ערוצים שכדאי לשים לב אליהם גם בשיעורים שלנו. ולעודד אותם, זה המודל, גוף, שכל, רגש, מערכת אמונות, חברה ודמיון. כל אחד יש לו ערוץ אחד יותר שבו הוא פועל או דרכו או באמצעותו, הוא מצליח להפחית חרדות ולהתגבר על, להתמודד עם מצבי משבר. אז איך אנחנו יכולים לסייע לסטודנטים שלנו? פשוט לשים לב, כל מה שקשור לגוף, זה קשור לתנועה, לעשייה, למייקרס, יש אין סוף רעיונות שאפשר לשלב בתוך הקורס שלנו, להשתמש במרחב הפיזי וגם במרחב הדיגיטלי, כמשב ללמידה, להזיז אותם, פעילות פיזית משותפת, לצלם למשל נוף שרלוונטי לנושא ולשתף אותו דיגיטלית, סתם לשתות יחד קפה בתחילת השיעור או בסוף השיעור, כל מה שקשור לפעילות ולתנועה, שיש לזה גם אלמנטים נוספים חברתיים, אפשר לשלב. כל מה שקשור לשכל, דיברתם גם אתם, מאוד חשוב להפחית עומס, לייצר שגרות למידה מאוד ברורות, לשקף לסטודנטים בדיוק מה הלוז, סדר, ארגון, זה תמיד חשוב, אבל הפעם יותר מתמיד, לארגן את אתר הקורס, אחידות בארגון, כתיבת הסברים מאוד ברורים, כל מה שיכול להפחית עומס, רגש, תחושת ביטחון, מסוגלות, agency מה שנקרא, אז שוב הרבה מאוד רעיונות ופרקטיקות קטנות שאפשר לעשות בשיעורים שלנו, לעקוב אחרי קצב התקדמות אישי, וכמובן הכי חשוב כל הזמן לתת משוב חיובי ולהדגיש את החוויות של ההצלחה, זה מה שחשוב לנו כרגע, ואת החוויות של המסוגלות. כל מה שקשור למערכת אמונות, למשמעות בלמידה, אז לתת אפשרות בחירה של נושא למשל, לבנות שיעור סביב שאלות אישיות, כל מה שיכול לחבר את האישי אל התוכן, חברה, וגם על זה דיברנו הרבה מאוד גמים אינטראקטיביים של פעילות קבוצתית, עבודת צוות, תורני מה נשמע, מישהו שלא מגיע, אפשר לקבוע תורן שיתקשר איתו וישאל למה הוא לא הגיע לשיעור, זה כמובן בקבוצות קטנות, ודמיון, דמיון תמיד עוזר לנו קצת אסקפיזם, ללכת למקומות אחרים ולהתחזק, אז אפשר לשלב משחק ומשחוק ומוזיקה וחידונים ולאלתר וכל מה שבאמת כיד הדמיון הטובה עליכם. אז זה באמת הטיפים הקטנים שלנו, ושיהיה בהצלחה. שאלות אם יש, נשמח לפני שכבר אנחנו מעבירות לגילי. תוכלי אולי להראות איך נראה המשאב המודל של פריסל הזה? כי זה לא נמצא. אז שוב, אז לא בטוח שיש את זה. אולי להראות רגע. יכול להיות שזה בשם אחר פשוט, רק לראות האייקון. לא, זה השם. כן, אני יכולה לשתף לשנייה את המסך שלי. ככה זה נראה בתוך המודל, את רואה כתוב פרוסול? איפה? בצד שמאל? אני חושב ש... אין לכולם. פרוסול זה מערכת צד שלישי, זה חיצוני למודל, הוא צריך להתממשקות עם מודל.
ב-LTI ודברים כאלו, זה הצורה שזה עובד. ולצורך ההתקנה צריך את הצוותים במוסדות שיעזרו בחיבור לזה. אוקיי, תודה. אנחנו ניתן, אנחנו נוסיף מידע גם על האתר כדי שבאמת נעזור לכוון אתכם גם בהקשר הזה של הכלים שתומכים בזה. אוקיי, אז ניתן לגילי ונמשיך אחר כך עם שאלות. גילי, בבקשה. תודה רבה. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי. ואני אגיד ככה בפן האישי שהמודל שהצגתם של גשר מאחד ממש מקסים והוא ממש ריגש אותי ככה, אז איזה כיף. טוב, אז שלום לכולם. אני גילי מחברת הנוטו. ובאתי באמת לתת לכם ככה עוד איזושהי זווית נוספת של איך אנחנו לוקחים את הקורסים שלנו והופכים אותם למקוונים בצורה שהיא גם מחכימה ונעימה וכיפית וקלה ופשוטה. אז ברשותכם אני אחלוק מסך ואני אראה לכם ככה, אני אתן לכם טעימה קטנה בזמן הקצוב שיש לנו, וכל מי שירצה הרחבה בשמחה ובאהבה, ואני כמובן גם אסביר איך ואיפה. אז קצת על מה שנדבר היום, אני נדבר ככה על כל הנושא של למידה באמצעות סרטונים, נדבר על אלה סוגי סרטונים ללמידה, נדבר על איך אנחנו הופכים את הסטודנטים שלנו לצופים שהם אקטיביים ולא פסיביים בצפייה בסרטונים, נדבר על תצורות שונות, איך להפוך אותם לאקטיביים, ואם יש לכם שאלות אני תמיד אשמח. הצצתי ככה קודם, במשתתפים שיש לנו היום, אז ראיתי המון שמות מוכרים, ובאמת רבים מכם הם כבר יש להם הנוטו ועובדים עם הנוטו. במידה ועוד אין אצלכם באוניברסיטה, במכללה, לא לדאוג, אנחנו עובדים עם צוות מיטל כדי לתת תמיכה בסמסטר הקרוב, ואם נכנסתם למודל שלכם והנוטו לא שם, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. אני אשלח לכם תכף בצ'אט את המייל שלי, שלא תצטרכו לכתוב ידנית, תוכלו להעתיק, נשלח לכם את הטלפון שלי, אז באמת תרגישו בנוח ליצור קשר. מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, הדוגמאות שאני אתן לכם, באמת מגיעות מכל תחום של קורס, ככה שגם אם יש לכם שני סטודנטים בקורס, וגם אם יש מאות סטודנטים, אם אתם מלמדים סינכרוני או אנסינכרוני, אנחנו באמת נדבר על צורות שונות, להפוך את כל הקורסים האלה למקוונים, או לפחות חלקים מהם, מה שתבחרו. כל תחום דעת שאתם מלמדים, באמת תמיד אני צוחקת שראיתי, באמת מכל סוג שאתם מסוגלים לדמיין. גם אם יש לכם סרטון אחד בקורס, או המון סרטונים, כל סרטון שתבחרו ללמד איתו, אפשר להפוך את הצפייה הזאת לחוויית צפייה שהיא באמת מעמיקה ומשמעותית לסטודנטים שלנו. אז קודם מין אמירה קצרה כזאת למה אני מתכוונת כשאני מדברת על לימוד בווידאו, מה זה וידאו? אז בעצם כל סרטון שאתם כבר מלמדים איתו או הייתם רוצים ללמד איתו או פתאום נדלק לכם שאפשר ללמד איתו, לכו על זה. בין אם זה סרטוני יוטיוב או סרטוני טד שיש בכל מקום, כל סרטון שהוא איזשהו סרטון ידע, בין אם יש לכם הרצאות מוקלטות שלכם שעלו לתוך המודל, בין אם אתם רוצים ללמד עם קטעים אומנותיים, ראיתי קורסים שלמים שמשתמשים בשירים או בממש סצנות מסרטים או מתוכניות, בין אם זה כל סיטואציה מצולמת של סטודנטים שמצלמים את עצמם, מעבירים איזושהי פרזנטציה או סטודנטים מלמדים בשיעור, סימולציות מכל סוג, סימולציות רפואיות, sales pitches, כאילו מכירות, כל בעצם סרטון שסטודנטים מצלמים או שאתם מצלמים או סרטון אפילו שיצרתם, ברגע שמעלים את זה למודל יש עולם ומלואו של מה אפשר לעשות עם זה. ומה באמת אפשר לעשות עם זה? כלומר, שמתי סרטון, איך אני דואגת שהסטודנטים שלי לא ישבו ויחכו שהסרטון ככה יחלוף לו? אז בעצם אני הופכת את הסטודנטים שלי לצופים פעילים. אני אייצר לסטודנטים אינטראקציה עם הסרטון עצמו. אני אייצר לסטודנטים אינטראקציה אחד עם השני, בדיוק כמו שהייתה לנו בכיתה פיזית. אם היינו יושבים עכשיו בכיתה, הם היו מקשיבים אחד לשני ולומדים אחד מהשני. אז את זה אני יכולה להביא לעולם המקוון של הצפייה בסרטונים, וכמובן, עם כל הפעילות הזאת שאני עושה, אני גם יכולה לקבל נתונים שבאמת יראו לי כמה הסטודנטים צפו בתכנים, ויותר מזה, כמה הם הבינו מתוך התוכן.
אז בואו ואני אראה לכם ממש איך זה נראה. אז מה שאתם רואים כאן זה המודל שלי, כל מודל נראה טיפה שונה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. ברגע שלקחתי איזשהו סרטון והעליתי אותו למודל, הנוטו היא שכבה שמתלבשת על גבי הסרטון, אנחנו ממש לא משנים שום דבר בסרטון, אלא בעצם נוספת שכבה שמאפשרת לי להפוך את הסטודנטים לפעילים בכל צורה שארצה, וכרגע המודל שלי מוגדר באנגלית, אבל ברגע שאני אשנה את השפה לעברית, אז בעצם כל הממשק של הנוטו גם משתנה ויתמוך בעברית. אנחנו ננסה לעשות את זה פה בינתיים, ועד שזה יתחלף לעברית וזה ייקח לנו איזה רגע או שניים, אז אנחנו נחזור למקורי. ובעצם הנוטו כוללת כל מיני לשוניות. כל לשונית בעצם מאפשרת סוג אחר של אינטראקציה עם הסרטון, ומה שמאוד מאוד חשוב לי שתזכרו, זה שבעצם אתם כמרצים יכולים לבחור מה מהלשוניות האלה יופיעו ובאילו פיצ'רים אתם רוצים להשתמש. כלומר, אין חובה להשתמש בהכל. מה כן אפשר לעשות? אני יכולה לקחת את המרחב השיתופי, תנו לי לראות רגע אם זה עלה לנו יפה בעברית. במרחב השיתופי אני בעצם יכולה לנהל שיח על גבי הסרטון. אני רוצה רגע להראות לכם, בגלל שככה עברתי בסרטון הזה לעברית, אז תשימו לב שבסרטון הזה בחרתי להשאיר דווקא שתי לשוניות ולא את אותן ארבע שראינו במקור. ככה שבאמת אתם יכולים לבחור מה אתם רוצים לעשות בכל סרטון, אפשר אפילו בכל סרטון לעשות משהו אחר. אז המרחב השיתופי ממש זה המקום שלי לנהל שיח על הסרטון, אני יכולה להפעיל את הסרטון ובכל רגע שאני רוצה לשאול שאלה לסטודנטים, נניח מה דעתכם על זה, וכל הסטודנטים יוכלו לצפות בשאלה ולהגיב לה, ובעצם לנהל שיח גם אחד עם השני. יש עולם ומלואו של מה אפשר לעשות עם זה, אם אני כמרצה מנחה את הסטודנטים שלי עם שאלות, אם אני נותנת לסטודנטים להיות אלה ששואלים את השאלות, כחלק מכיתה הפוכה, או כחלק משיעורי בית, או כחלק מצפייה בסרטון, לפני שיש לנו שיעור מקוון, הם יכולים להיות אלה ששואלים, ואני יכולה לענות להם, והם ילמדו מהשאלות אחד של השני, ואני יכולה גם לבקש מהסטודנטים להגיב אחד לשני, ובעצם להיות מעין צופה מהצד, וללמוד המון על הסטודנטים שלי, רק מתוך מה שהם עושים במרחב השיתופי. אני יכולה... אפשר לשאול את השאלה? כן, בטח. כשהסטודנטים עובדים אחד עם השני, אני יכול לשבור את זה לקבוצות יותר קטנות? זאת אומרת, אני חושב שכיתה של 80 איש. אני לא רוצה שכולם יראו את הערות של כולם. יש אפשרות לשבור את זה לקבוצות של 20? אז הנוטו הוא ממש חלק מתוך איך שהמודל עובד. אם במודל כולם מוגדרים, אם הם מוגדרים בקבוצות, אז הנוטו ילך עם, עם הקבוצות האלה. זה ממש חלק אינטגרלי מתוך המודל. אפשר לחלק אותם לקבוצות במודל, ואז כל קבוצה רואה רק את התגובות של הקבוצה שלה. בדיוק. יש אפשרות גם של צ'אט אחד על אחד, בלשונית הזאת של המשתתפים, ובתוך זה אנחנו גם מתכננים להוסיף חלוקה לקבוצות שתוכלו לעשות גם בנפרד, אם תרצו לחלק לקבוצות בנפרד מהמודל. אז ככה, במרחב השיתופי אמרנו אנחנו יכולים לנהל שיח על הסרטון, אני יכולה לנהל צ'אט של אחד אל אחד עם הסטודנטים או הסטודנטים בינם לבין עצמם, ואני שוב מזכירה שכל פיצ'ר אני יכולה להחליט אם אני רוצה או לא רוצה. אז נניח אם מישהו מכם שומע ואומר אני לא רוצה צ'אט של אחד אל אחד עם הסטודנטים, אין בעיה, אתם יכולים לחבות את זה בסרטון מסוים או בכל סרטוני הקורס. אני יכולה לאפשר מחברת אישית, שזה בעצם המקום של הסטודנטים שלי לסכם את הסרטון לעצמם, והמקום שלי כמרצה, רגע, לכתוב לעצמי תובנות שאני רוצה לשמור לי על הסרטון, ונשארו רק לי, אף אחד לא יוכל לראות אותן, כי המחברת האישית היא אישית. את המחברת אני יכולה גם לייצא, יכול להיות לי, אני ממש יכולה להשתמש בה כמסמך, ויש לי עולם שלם של אינטראקציות שבעצם כאן אני יכולה לייצר שאלות בוחן לסטודנטים שלי. במצגת שהציגו קודם הילד ואפרת, הם דיברו על דרכי הערכה חלופיות ואמרו לא הכל זה מבחנים. אז באמת הרבה מאוד מהמרצים משתמשים בנוטו לתצורות הערכה שונות. לדוגמה, הדוגמה הכי פשוטה זה כמובן אינטראקציות, שאלות בוחן על הסרטון, תכף אני אתן לכם דוגמה קצרה. יש מרצים שמשתמשים במרחב השיתופי כסוג של מטלה,
כלומר, אני יכולה לבקש מהסטודנטים לצפות בסרטון, לכתוב שלוש מחשבות או תגובות לאורך הסרטון, ולהגיב לשני חברים, וגם זה יכול להיות סוג של הערכה לסטודנטים שלי. ויש אפילו מרצים שמשתמשים במחברת האישית כסוג של מטלת הגשה אינדיבידואלית. כלומר, המחברת האישית, כמו שאמרנו, כשהיא מופיעה בתוך הממשק, אני לא יכולה לראות מה הסטודנטים שלי כתבו. אני כן יכולה לבקש מהסטודנטים לסכם נניח את הסרטון, או לנתח אותו לפי איזשהו מודל שלמדנו במחברת האישית, לייצא אותה, להוריד אותה למסמך, ולהגיש את זה, להגיש כמטלה בתוך המודל. ככה שבאמת יש המון גמישות של איך זה עובד, וכל מרצה יכול לבחור איך הוא רוצה להשתמש בזה, גם בתוך הקורס כמכלול, וגם ממש בכל סרטון. אני יכולה להחליט, כמו למשל בדוגמה שכאן, שבסרטון הזה של הפרפר של אוסטין, שאלתי שאלות במרחב השיתופי, אבל אז העליתי סרטון על תוכניות ילדים של פעם, והחלטתי לייצר לסטודנטים שלי שאלות בוחן, ואם אני ככה אעשה תצוגה מקדימה, כלומר איך הסטודנטים שלי יראו את זה, אז בעצם כשהסטודנטים שלי מפעילים את הסרטון, כשהם מגיעים לשמונה שניות, תקפוץ להם שאלה, הם יצטרכו לענות עליה, וממש כל הציונים יופיעו פה, והציונים גם יכולים להישלח לגיליון הציונים. כלומר, באמת מתוך העולם הזה של סרטונים, אני יכולה לבחור איך אני מייצרת את הלמידה הפעילה הזאת של הסטודנטים שלי, בדרך שמתאימה לי כמרצת הקורס, וגם לסטודנטים, כשהכל, הכל, הכל נמצא בתוך המודל, וזה נורא חשוב, באמת נורא חשוב לנו שהכל יישאר מאוד נגיש וכליל, ככה שכל סרטון שאני מוסיפה למודל, הנוטו פשוט מתלבש עליו. אז זה ככה צד אחד של הדברים שמראה לנו את הפעילות. בצד השני של הדברים, בתוך המודל עצמו, לי כמרצה, יש גם דשבורד, לוח מכוונים. הדשבורד בעצם נותן לי נתונים על כל מה שקורה בקורס, החל מ כל הסרטונים שלי וכמה תגובות נכתבו בסרטון, מפה אני יכולה אפילו ממש לענות לסטודנטים על שאלות ששאלו, אני יכולה ללכת לראות נתונים על הסרטונים שלי, ממש ברמת מהו הסרטון הכי מעניין, כמה הסטודנטים צפו בכל סרטון, וגם נתונים על הסטודנטים עצמם, אני יכולה ממש לזהות את הסטודנטים שכתבו הכי הרבה במרחב השיתופי, אבל זה נורא קל, זה גם אני אראה בעין. בדשבורד אני גם אוכל לראות את הסטודנטים שאולי לא כתבו כלום במרחב השיתופי, אבל כן סיכמו לעצמם דברים במחברת האישית, או כן קראו מה שאחרים כתבו. כלומר, גם אם אתם כמרצים החלטתם שאתם לא רוצים כרגע שיח שיתופי, או לא רוצים כרגע קוויזים, אתם יכולים להחליט שבקורס מסוים או בסרטון מסוים, בכלל לא יופיע לכם אנוטו. ממש מתוך הסרטון עצמו, אני יכולה ללכת ולחבות את זה. אני מדגימה הכל עכשיו מאוד מאוד בקצרה, כי אין לנו זמן. כל מי שירצה העמקה, כמובן שבשמחה רבה מאוד. אני רוצה רגע להראות לכם שנניח שהחלטתם שאתם דווקא לא מעוניינים בלמידה שיתופית או בקוויזים, אתם יכולים להחליט שבסרטון אתם משאירים רק אנליטיקות, רק נתונים, שאני ארענן את העמוד, אותו סרטון של מסע אל תוך התא, שקודם כלל את הנוטו, עכשיו לא יכלול בכלל את הממשק, אבל אם אני אלך לדשבורד, אני אוכל עדיין לקבל נתונים. כלומר, נניח יש לי שיעור עם הסטודנטים, וביקשתי לפני כן שיצפו בסרטון, גם אם הנוטו לא מופיע על הסרטון עצמו, אני יכולה ללכת לדשבורד ולקבל נתונים על כמה מהם בכלל צפו בסרטון. ככה שבאמת תמיד יש לכם את שני הכיוונים, יש לכם את הפעילות שאפשר לייצר, ששם אתם יכולים לבחור ממש אילו יכולות אנחנו רוצים, ויש לכם את הדשבורד שמאפשר לכם לקבל נתונים גם על הסרטון, גם על תכני הקורס וגם על הסטודנטים. דיברנו הרבה בסשן הזה על איך מארגנים את הקורס מחדש, אז בסיום הסשן אני אשלח לכם קצת חומרים, אחד מהם יהיה סרטון של מרצה מאוניברסיטת תל אביב, שי צורדקר, שמספר ממש איך הוא לקח יחידות סמסטריאליות שפעם היו שיעורים סינכרונים, והפך אותן ליחידות מקוונות באמצעות הנוטו, באמצעות היכולת לשאול שאלות על הסרטון, ולהשתמש בקוויזים וכולי. אני רוצה רגע להשאיר רגע לשאלות,
אז אני אגיד שני דברים שאני מוסיפה לכם כרגע בצ'אט. הדבר הראשון הוא שאני באמת כאן לכל שאלה או בקשה. שלחתי לכם גם את כתובת המייל שלי וגם את הטלפון שלי, אני עונה בוואטסאפ, אני עונה כשמתקשרים, מתי ש... איך שנוח לכם. והדבר השני הוא שבאמת היום נגענו ממש על קצה המזלג באנוטו, ואם כן מעניין אתכם לראות קצת יותר לעומק מה אפשר לעשות עם זה, איך בפועל זה עולה במודל או כל דבר אחר, אז שתדעו שבשבוע הבא יש לנו, אנחנו מעבירים סדנה בעברית לכל הלקוחות שלנו בארץ, ואתם מוזמנים להצטרף, שלחתי את הלינק פה בצ'אט, אז מוזמנים בכיף לבוא ולשאול שאלות, אני נורא נורא אוהבת שאלות. ויש לנו שתי דקות לדעתי, אפרת תגיד, כי אפרת היא הבוסית, אבל אני רואה שיש שאלה. אנחנו פה גם אחר כך, אבל שאלות? אני רוצה, אני אשמח לומר משהו בקול, כמי שעוסקת בתחום של נגישות בהשכלה הגבוהה, אז חשוב מאוד, לא תמיד אנחנו מכירים את הסטודנטים שלנו, וחובה לברר האם אנחנו בעצם, האם בקורס יש אנשים עם מוגבלות שמיעה, כשמשתמשים בסרטונים, יש חובה על פי חוק להנגיש עם כתוביות, יש היום כלים גם לזה, אבל חשוב לתת את הדעת על זה, ובכלל, כמי שעוסקת גם בלקויות למידה, מומלץ בכל מקרה, אם אפשר לשים כתוביות, זה תמיד איכותי יותר להיות בקליטת מידע בערוץ כפול. תודה. יש בסל קבוצה מאוד גדולה של כלים שיודעת לעשות את ה... יודעת לצרף כתוביות, אני חושב שגם אוטומטי וגם לא. אפשר לבחון את זה בסל הטכנולוגיות שלנו, וחלק מהמוסדות באמת משתמשים בזה. נתקלנו באמת בכלי מאוד יעיל שעושה את זה בצורה טובה, בצורה אוטומטית, כי הלא אוטומטית מאוד יקרה, ואפשר באמת להשתמש גם בכתוביות האלו. אצלכם בסל הוא עולה כסף, נכון? בסל הטכנולוגיות של מיטה, לחברי מיטה, תלוי באיזה, כן, במוסדות. כן, אבל זה דווקא כלים יחסית מאוד... אטרקטיביים במחיר שלהם, לפחות זה שמצאנו עכשיו לאחרונה. אז נשמח אם תגיד, כי זה רגע... יכול להגיד את שם הכלי האלה, שואלים? כן, אני תכף אנסה לבדוק, אבל בכל מקרה אנחנו נעלה את הכל, את כל הפרטים לאתר, ונשלח לכם גם את ההקלטה וגם את המצגות, ואת כל מה שעלה פה, בהקשר של פרוזל, ובהקשר של הנוטו, ובהקשר של... תודה. אני גילי, אני אשמח שאם את, כשאת עושה, אנחנו מכירים מבית ברל, כשאת עושה את המפגשים, אז באמת תצייני את העניין של ההנגשה, כי אנחנו עובדים בפורום ארצי של רכזי נגישות בהשכלה הגבוהה, כחלק מהצוות שגם נמצא כאן, אז זה חשוב להגיד את זה. לא, מעולה, אני ממש שמחה שהעלית את הנקודה, גם כתבתי לי את זה. כן, זאת הזדמנות טובה בכל ההרצאות לחדש את המסר הזה, תודה. כן, אני אגיד באמת שגם הנוטו, אנחנו עובדים כמובן עם גופים בארץ ובחול, וכל העניין הזה של הנגשה הוא עכשיו טופ פריוריטי לכולם, וכמובן שגם אנחנו לגמרי מותאמים ומונגש הכל וכולי. אז כן, תודה על ההערה החשובה. יש עוד שאלות, אני לא יודעת אם נשאר לנו זמן, אבל אני כאן לשאלות, וגם נתתי לכם את הפרטים שלי, אז אם יש שאלות, בכיף תשאלו. זו שאלה, אני רק רוצה להגיד לזה הצעה. תראו, אחד מהיתרונות של פירוסל, שאנחנו משתמשים בו הרבה בעברית, זה היכולת באמת, שאני מקבל מסמך בתור מרצה עם כל הערות של כל הסטודנטים, ושהסטודנטים מתחלקים לבד, שהמערכת מחלקת אותם לבד לקבוצות של, שאני מגדיר את הגודל שלהם, כך שסטודנט לא רואה קבוצה אחת עם מסמך אחד עם 200 הערות. אני יכול לראות מסמך עם 200 הערות, אני יכול לסנן את זה לפי זה וכל מיני דברים, אבל הסטודנט כשהוא כותב הערות על הקובץ שהוא מקבל, הוא רואה את זה מסמך. זה כשיש הרבה סטודנטים. נכון. אצלי היו קבוצות קטנות, אז זה פחות חשוב. אבל כשיש הרבה סטודנטים, והרבה מאוד מהקורסים לימדים בקורסים מאוד גדולים, כדאי שיהיה את הדבר הזה, אחרת לשים מסמך ושיהיו שם 200 תגובות, או שכל פעם אני אחלק אותם לקבוצות, כי החלוקה היא רנדומלית לקבוצות, זה לא... בקורס של 120 אנשים, אני לא מחלק אותם ל-20 קבוצות, אני רוצה שכולם ישמעו כל פעם את אותם אנשים, אני רוצה להתחלק בצורה רנדומלית, כדי שהם ידברו עם אנשים אחרים. אז זה דבר אחד חשוב, הדבר שאני לא הבנתי, יש שם אפשרות לכתוב דברים בצורה אנונימית? כן, בהחלט, כן, יש אפשרות לכתוב אנונימי, שאנונימי כמובן זה שאר הסטודנטים לא יודעים מי כותב, אבל המרצה כן יודע מי כותב. אוקיי, אז זה מאוד חשוב. נכון, אני מסכימה, גם באמת ראינו שזה פותח את הדלת לסטודנטים השקטים והביישנים לקחת חלק בשיח, מה שלא היו עושים בכיתה פיזית.
ובעיקר פותח אפשרות למרצים לשתול הערות בלי שיבינו שזה הם, כי אחרת, לכוון את הסטודנט. כי אם אני אכתוב הערה בזה, אז כולם יכתבו רק סביב הערה שלי, אבל אם כותב את זה אנונימי, אז זה יותר יכול לעודד אותם בצורה עדינה. כן, הערות חשובות. עוד שאלות, הערות? מישהו יש לו להוסיף מהניסיון שלו? אז תודה רבה לכולכם, והמון בהצלחה. אני רק אגיד מילה לסיכום, באמת תודה רבה איילת ואפרת וגילי, ההרצאה מרתקת בעיניי, כי היא באמת נוגעת בדיוק ללב העניין. אנחנו נעשה לזה הרצאה או שניים המשך, כי הנושא הזה נראה לי מאוד מאוד חשוב, וננסה לדייק את זה אולי לדיסציפלינות שונות ולצרכים שונים, אז אם יש לכם גם רעיונות אנחנו נשמח לשמוע. אז תודה רבה. והמשך יום שקט. שקט ונעים. תודה רבה. תודה, להתראות לכולם. להתראות.